ושתלתי דשא במדבר. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי. כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי, ואחרי שנים 2000 סופרים דודיי. כאן את כל שיריי אני ניגנתי והלכתי במסע לילי, כאן בנעוריי אני הגנתי על חלקת צלילי חליל אל החולות של המדבר היה שולח, ליטפו את גופה הרך והסופה טרפה הכל. חדה להיות כמו החולות, אני רוצה אותך כמו סלע. אז הבטיח לא לנדוד שוב כמו החול. כשהרוחות אותו ליטפו בעוז אחז במות האוהל, אוזניו תמו לא לשמוע, לא לנשום כללת הצליל. אתה נבד לחש מדבר, אתה נקבר באוהל צר, והכבשים באו בוואדי. רחוב ישן בצהרי היום, לצדם בתים עם גג אדום, במספרה ממול יושב אנטון. מסתבר פסי רכבת חוצים שדה, וגשר מעל הפסים חוצה מכולת בית מלון, בדואר בלי חלון. כן, כך נראית העיירה שלי. אם תעצור אולי תראה אותי, ואם אתה נמצא כבר בסביבה, דע לך שכאן הזמן לא הכרחי. הנפח את הפח חתך ועוד כמה חורים קדח, הוא בונה חלון לבית המלון. באלה הידיים עוד לא בניתי כפר, עוד לא מצאתי מים באמצע המדבר, עוד לא ציירתי פרח, עוד לא גיליתי איך תוביל אותי הדרך ולאן אני הולך. עוד לא אהבתי די הרוח והשמש על פניי, עוד לא אמרתי די, ואם לא עכשיו ומתי. עוד לא שתלתי דשא, עוד לא הקמתי עיר, עוד לא נתתי כרם על כל גבעות הגיר, עוד לא הכל עשיתי ממש במו ידיי, עוד לא הכל ניסיתי, עוד לא אהבתי די, עוד לא אהבתי די. הנה ימים באים, ימים טובים, ימים רעים, ומה עצוב ומה נעים, להתראות. הנה האור חוזר, ציור של יום חדש גוזר, אל מול עיניי פרחים שוזר. אני רוצה לחיות, אני רוצה עוד לאהוב, אני רוצה עוד... דליה, אנחנו מכירות 24 שנים, ומהן הספקנו לנסוע לכמה טיולים בחו"ל, כמה הצגות וסרטים בארץ, וכמה נופשונים וטיולים בארץ. זה נורא מרגש אותי, והיד עוד נטויה.
דליה, כמה טוב שהגעת לגיל כזה מתקדם בצורה כל כך מכובדת ויפה. כאילו שערה משערת ראשך לא נפלה. את כל כך אדיבה, כל כך מסודרת, שהגעת למה שהגעת בצורה זקופה, יפה, וביליתי בחברתך לא מעט ימים, ואני רוצה להגיד לך כל הכבוד. אני מאחלת לך הרבה טוב, נחת ובריאות, ותמשיכי להיות זקופת קומה, ליהנות מטיולים ומדברים טובים עד 120. היי דליה, עברו 10 שנים מאז שחגגנו לך 80, כאילו היה אתמול. אנחנו נחגוג לך גם 100, בלי נדר, רק תמשיכי לחיות ולטייל, אבל בלי ליפול, זה יבידי גייס. בינתיים אני מאחלת לך הרבה בריאות, נחת מהילדים ונכדים, והרבה נשיקות מחברתך ברטה.